que volcana del bote, que nos gusten de canitita bol, pasada, que bien. La tía de la sensación de la unidad, que se ha reído en su cerro de Castejel, que se está estimulando, que se está estimulando bien, para el que se ha venido ahí, de Raúlito Pazú. Too pretty for pain. Slow and steady wins the race. No. אז הייתי צריך לסגור את הסרטון חבל, אבל קנו לי את הבולט הזה, אני קורא. No rest for the wicked. בוא נשים את לא חבר'ה, למה אני שם סינית? כי סינית זה נותן מזל, בסדר? וואה, גם לא הורדו לי הסיכויים ללג'נדרי, נשבע. ויהיה לכם, בוא נתקוד את הסיכויים. שלישית לסרטון. ביטבוקס רביעית לסרטון, חבר'ה. ביטבוקס חמישית לסרטון. לא! רגע, חשבתי ש... יאללה, חבר'ה, מגה בוקסים! מגה בוקס ראשונה לסרטון. הלאה. מגה בוקס שנייה. רק משהו. מתחנן.
אפילו גאדג'ט, משהו. איזה מבאסים. ומגה בוקס, אחרונה הסרטון. אני יוצא מניים. מתחנן, חבר'ה. באמת שזה חרה. אמן מי שיצר את ברול סטארס ימות. חרה. הגרון. בוא נזרק במוד החדש. למה אפשר? טוב, בוא נזרק בזה, חבר'ה. והחבר'ה אשכרה פתחנו את לולה, אבל חרא של משחק לא הביא לי כלום. באמת שימות, באמת שברול סטארס ימות לי. למה אבל כלום? פרנק יכול להיות כל כך מטורף במפה הראשונה. יש, לפי מורטיס. נו, נו! רימו. נו! נו! שישים את מורטיס! מורטיס, את מורטיס! חברת לולה, תמרן. נו, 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 נו! למה פשוט לא עזרתי לכם את זה בנהרות? Yeah!
בוא נתן משחק אחד בזה ואז נגמור את הסרטון כי זה כבר סרטון של איזה 10 דקות וזה מתחבא לבד באיזה 15 אז יאללה חבר'ה נו שאיתם באמת חזר, לא אומרים להיות שתי סרטונים